פאשה, אני מקלזמר תל אביב. אני רוצה להראות לכם היום קלבינובה CLP-535, אחד מהדגמי על של ימאה. זה בעצם הסטנדרט עולמי של פסנתר חשמלי, שבדרכו אפשר לשמוע צליל של כנף הכי גדול בגודל 2.75 של ימאה, שהוא בעצם, אנחנו יכולים לשמוע אותו בתחרות שיקובסקי, בהקלטות של ריכטר. פסנתר שבעצם ב-2015 הוסיפו לפסנתר החשמלי הזה, הפסנתר האקוסטי שנקרא בוזנדורפר אימפריאל, הפסנתר הכנף היוקרתי בעולם. אפשר ליהנות מה... מלו המאמן שלו. בנוסף לזה, חוץ משמונה גרסות של פסנתרים שיש לכלי המהמם הזה, אנחנו יכולים ליהנות מהפסנתרים החשמליים שדי ימאה דגמו, כמו פנדי רוז. כן, פה ממש סאונד של סטיבי וונדר. סטיבי וונדר. עכשיו בא לנגן ג'אז, לא להשתעמם מהמוקי בייס. אז אני שם בצד שמאל קונטרבאס עם פסנתר, תודה רבה.